אז ערב טוב, ובפתח הפינה אני אציין שיש עוד 4 חטופים חללים שמצויים 769 ימים בעזה, ועד שלא יחזור החטוף האחרון לא נוכל באמת לחזור לשגרה. והפינה הזאת מוקדשת להם ולכל מי שנפגע במלחמה הנוראה הזאת. לכבוד פרשת חיי שרה הבאתי את השיר אמי של בני מרון. אני לא שמעתי על בני מרון עד שנתקלתי בספר שלו, והמעט שאני יודע עליו לקוח מהכריכה האחורית של הספר. אם מי מכם יודע יותר מזה, אני אשמח לשמוע על כך בדיון בסוף פינה. ואם בעתיד את או אתה שמכירים או הכירו אותו תאזינו להקלטה של הפינה, תשאירו לי בבקשה הודעה, אשמח לקרוא ולשמוע. אז מרון נולד ב-1952 בקיבוץ ניצנים. בזמן פרסום הספר הוא התגורר בעמק הירדן, במקצוע שלו הוא פסיכולוג קליני וחינוכי, והוא עוסק גם במוזיקה. השיר אמי התפרסם בספר שלו שנקרא עיניים של איש, שיצא לאור ב-1994 בהוצאת עקד. אמי, בני מרון. יודעת את אמי לתת בי הזיה. היום אשתוק, גם את שקטה, ורק מבט מוסט אל מיטתך. דיברת אליי היום, ואת מתה. ידך בתוך ידי, ושתיקתי קשה. תבוסה בזוויות הפה, ובידך. מותך פועם אליי בצעדים קצובים, יגע ומנוכר, עודך רכה כשהיית, קרה ואנושה. ורק מגע עינייך, כל מבע, נותר כשהיה. פרשת חיי שרה נפתחת במות שרה ולא בחייה. הפרשה נפתחת במילים ויהיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים, שני חיי שרה. ותמות שרה בקריית ארבע היא חברון בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. איפה היה אברהם לפני מות שרה? למה הוא לא היה איתה? למה הוא היה צריך לבוא ממקום אחר על מנת לספוד לשרה? פרשנים שונים מצביעים על מקומות שונים. למשל רש"י מספר שאברהם נסע לערוך קניות או סידורים בבאר שבע. אחרים טוענים שהוא גר בארץ פלישתים ותכנן לעבור לחברון, הוא שלח את שרה לחברון, שם היא מתה לפני שהוא הספיק להצטרף אליה. בראשית רבה מופיע דיון בנושא. ויבוא אברהם לספוד לשרה. מהיכן בא? רבי לוי אמר, מקבורתו של תרח לשרה בא. אמר לו רבי יוסי, והלא קבורתו של תרח קדמה לקבורתה של שרה 2 שנים, אלא מהיכן בא? מהר המוריה. ומתה שרה מאותו צער. לפיכך נסמכה העקדה ל"ויהיו חיי שרה". גם רש"י, שטוען שאברהם הגיע מבאר שבע, מסכים לאמירה ששרה מתה בסמוך לעקדה בגלל צערה. בילקוט שמעוני מרחיבים את סיפור האגדה. ויבוא אברהם לספוד לשרה. כששב אברהם מהר המוריה בשלום, חרה אפו של סמאל, שראה שלא עלתה בידו תאוות ליבו לבטל קורבנו של אברהם. מה עשה? הלך ואמר לשרה, לא שמעת מה נעשה בעולם? אמרה לו, לאו, אמר לה. לקח אברהם את יצחק בנך והושחתו, והקריבו על עולת מוקדה. התחילה בוכה ומייללת 3 בכיות כנגד 3 שקיעות, 3 יללות כנגד 3 יבבות, ופרחה נשמתה ומתה. אז אברהם סופד לשרה, מבקש לקבור אותה בחברון, לשם כך הוא רוכש מעפרון החיתי את מערת המכפלה. הדין והדברים עם עפרון החיתי אודות הרכישה מתוארים בהרחבה בחלקה הראשון של הפרשה. מי שלא מוזכר כלל בחלק הזה של הפרשה הוא יצחק. לא מספר שהוא התאבל, ולא מספר שהוא השתתף בקניית הקרקע או בקבורה. המדרש מקשר את היעדרו של יצחק לסיפור העקדה. כשאברהם יורד מהר המוריה, נאמר, וישוב אברהם אל נעריו,
ויקומו וילכו יחדיו אל באר שבע, וישב אברהם בבאר שבע. המדרש שואל, מדוע נאמר וישוב ביחיד? למה יצחק לא שב עם אברהם מהר המוריה? מכיוון שהתשובה האפשרית שיצחק כעס על אברהם יוצרת קושי תיאולוגי, התשובה של חז"ל היא שאברהם שלח את יצחק ללימודים. אולי בגלל שכבר אז היה ידוע שבאוניברסיטאות היוקרה בארצות הברית יש אנטישמים, הוא שולח אותו לבית המדרש היחיד שבהגדרה אינו חשוד באנטישמיות, לבית המדרש של שם ועבר. על פי מדרשי חז"ל, שם בנו של נוח ועבר נכדו של שם הכירו בקיומו של אלוהים עוד לפני אברהם אבינו. הם הקימו ישיבה, איפה? בבאר שבע. בבית המדרש של שם ועבר למדו כל אחד בתורו, לא ביחד, אברהם, יצחק ויעקב. אם נאמץ את הסיפור הזה, אז יצחק לא הגיע ללוויה של אמו, כי הוא היה עסוק בלימוד בישיבה. אגב, קיימת אגדה אחרת של חז"ל, שמספרת ששם ועבר השתתפו בלוויה של שרה. האם זה אומר שיצחק לא התאבל על מות שרה אמו? אנחנו נחזור לדון בכך אחרי שנדבר על שיר השבוע, שעוסק בבן הנמצא עם אמו בזמן מותה. בדרך כלל אני נוטה לעבור על שיר באופן מסודר, התחיל בשורה הראשונה עד השורה האחרונה. הפעם אני אסטה מהנוהג ואתחיל בשורה הרביעית. דיברת אליי היום ואת מתה. זה משפט מוזר. אם היא מתה, איך היא יכולה לדבר? האם מדובר בהזיה, כמו שמציעה השורה הראשונה בשיר? אני מציע להתייחס אל המשפט כמתאר שני זמנים שונים. בכלל היום נתעסק הרבה בדקדוק. המילה דיברת היא בלשון עבר, בעוד שהמילים ואת מתה מתארות את ההווה. אפשר להבין את השורה כאומרת, עוד היום, ממש ממש לא מזמן, דיברת אליי. עכשיו את כבר לא מדברת, את מתה. אם נאמץ את הפירוש הזה, השיר מתרחש ביום המוות, סמוך מאוד לרגע המוות. זה מה שנקרא שיר לימינלי, שיר שמתאר את סף המוות, את הרגע הקשה בו הבן יושב ליד אמו בזמן מותה. כשנעבור על השיר, נשים לב מה נאמר בלשון עבר, ולכן מתייחס לזמן שלפני המוות, ומה בלשון הווה, הוא מתייחס לרגעים אחרי צאת הנשמה. אז עכשיו נעבור להתחלה. השיר נפתח בשורה, יודעת את אמי לתת בי הזיה. מכיוון שהשורה כתובה בלשון הווה, אין מדובר בזיכרונות, אלא בהווה בו האם מתה. המילה יודעת משמשת בעברית לציון ידע, בקיאות, היכרות ותחושה פנימית. במקרא, הצירוף ידע את משמשת לציון מעשה מיני. כאן לא כתוב יודעת את, אלא יודעת את. למרות זאת, האם, כמו במעשה אהבה, נותנת בדובר משהו. במקרה הזה, הזיה. האם כבר לא בחיים. היא לא יכולה לדעת או להכיר שום דבר. היא גם לא עושה פעולות. אבל בתחושה הפנימית של הבן, היא מחדירה בו הזיה. האם זו הזיה שהיא עדיין בחיים? אולי זה מראה או חזון? אולי השראה? מי שאוהב פרשנות ארס פואטית, יכול להציע שמדובר בשיר עצמו, שבעצם זה הצגה של מה שהולך להיות בשיר. מה שזה לא יהיה, הדובר לא יספר לנו. הוא אומר, היום אשתוק, גם את שקטה. למרות הדמיון הצלילי, ולמרות שהתוצאה האקוסטית, דהיינו היעדר קול היא זהה, המילים אשתוק ושקטה שונות זו מזו. אשתוק בא מן השורש שין תף קוף, במשמעות הפוכה לדיבור, בהשמעת קול. ואילו שקטה היא מן השורש שין קוף תת. במקרא, פירוש המילה שקט הוא שלווה ומנוחה. רק בעברית החדשה התרחבה המשמעות גם לדממה. הדובר לא ידבר, הוא ישמור על שתיקה, הנמענת שקטה, היא דוממת, ובו זמנית נמצאת בשלווה ומנוחה. ליתר דיוק, במנוחת עולמים. מבחינה דקדוקית, אשתוק זה פועל. הדובר אמנם שותק, אבל הוא עושה פעולה. שקטה זה תואר, האם לא עושה שום פעולה, היא נמצאת במצב של שקט ושלווה. כאן הדובר עובר מחוש השמיעה לחוש הראייה.
ורק מבט מוסט אל מיטתך. הדובר לא מסיט את מבטו אל עבר המיטה של אמו. המבט שלו מוסט. מבחינה דקדוקית, המילה היא בבניין מופעל, בניין פסיבי. אבל ברור לנו שאין בחדר אף אחד שמזיז את הראש שלו. ברור שהשרירים שלו הם אלה שמסיתים את הראש. אבל בתחושה שלו הוא לא רוצה להתבונן. משהו בלתי נשלט בתוכו גורם לו להתבונן אל המיטה בה היא שוכבת מתה. גם כאן המשורר משחק בצלילים ועובר בין מילים עם ט' למילים עם ת'. משחק הצלילים ממשיך בשורה ידך בתוך ידי ושתיקתי קשה. אנחנו נכנסים לתוך האינטימיות של הקשר. היד שלה מונחת בתוך היד שלו. יש פה היפוך של תמונת הילדות, בה היד של הילד הייתה בתוך היד של האם. השתיקה היא קשה, היא בלתי נסבלת ונוקשה. קשה לאחוז את היד המתה של האם. כבר אין תקווה, שאולי הייתה מוקדם יותר כשהאם עוד דיברה. הוא חש תבוסה בזוויות הפה ובידך. תבוסה זו מפלה בקרב, לא סתם הפסד, זה הפסד גדול. הדובר רואה את התבוסה בזוויות הפה של אמו ובידה המוחזקת בידו. כולם מעידים שהיא כבר לא בחיים. המילה תבוסה באה מהשורש בית וו סמך. גם המילה להתבוסס באה מאותו שורש. כשאנחנו אומרים על מישהו שהוא מתבוסס, המשמעות היא שהוא מתגלגל, מתפלש או שוכב על משהו בוצי או נוזלי. בין השאר, אנו אומרים על מישהו שנפצע קשה שהוא מתבוסס בדמו, הוא מתגלגל בדם שלו. מקור הביטוי הוא ביחזקאל, ואעבור עלייך ואראך מתבוססת בדמייך. במשנה, תבוסה היא האדמה והנוזלים עליהם שוכב המת. המוצא מת בתחילה, מושכב כדרכו, נוטלו ואת תבוסתו. כשמוצאים אדם מת, צריך לאסוף גם את הגופה שלו, וגם את האדמה עם כל הנוזלים עליה הוא שוכב. אצל חז"ל, התבוסה היא המקום עליו שוכב המת. בשיר היא גם המפלה שהמוות מביא. המוות אופף את הדובר, הוא אומר, מותך פועם אליי בצעדים קצובים. בדרך כלל, משמעות המילה פועם היא דופק או הולם. אנחנו מרבים לדבר על פעימות לב. אבל המילה אליי בשיר לא מתאימה למשמעות הזאת. מה זאת אומרת? הוא דופק אליי, הוא הולם אליי. מילה נוספת מהשורש פ"ע-מ היא המילה פעם, שמשמעותה צעד. בעוד שהמילה צעד, שמהמילה צעד נגזר הפועל צועד, לא מקובל לגזור מהמילה פעם את הפועל פועם, במובן של צועד. אני לא מכיר פועל כזה בעברית מודרנית, וגם לא בעברית של המקרא וחז"ל. בדרך כלל מציינים את הפעולה על ידי הוספת מילת פעולה לשם. למשל, בתהילים נאמר, צדק לפניו יהלך וישם לדרך פעמיו. לא אומרים שהוא פועם, אלא שהוא שם פעמיו. וגם בעברית גבוהה מודרנית אנחנו אומרים שם פעמיו. עם זאת, למשורר יש את החופש לגזור את הפועל הזה. אני קורא את השורה גם במובן של מותך עולם לעברי בצעדים קצובים, וגם במובן של מותך צועד לעברי בצעדים קצובים. בהתחשב בכך שהאימא של הדובר כבר מתה, אפשר לאחד את שתי האפשרויות למשמעות שההבנה שהאם כבר לא בחיים מתקדמת אל הדובר והולמת בו. מות האם מתקדם אל עבר הדובר, הוא מצליח לקלוט אליו, והמוות הזה מתקרב אליו בצעדים קצובים, יגע ומנוכר. מילולית זה המוות שצועד עייף ומנוכר. אבל הקורא מבין שתחושת העייפות והניכור מצויה אצל הדובר. זאת כבר לא האמא החיה שהוא הכיר. זאת אישה שקטה ללא תנועה. רק המוות שלה מתקדם לקראתו. היא כבר לא מדברת אליו. הוא ממשיך לדבר אליה ואומר, עודך רכה כשהיית, קרה ואנושה. מעבר, ל, אה,
אה, מה רציתי להגיד? אה, המשורר משחק במצלול, הפעם עם המילים רכה וקרה. עכשיו זה לא ט' ות', זה כ' וקוף. ברגע אמא שלו עוד רכה, כמו בעבר בהיותה בחיים, ורגע היא כבר קרה וחסרת חיים. המילה אנושה היא תואר שאמור לתאר מחלה או פציעה. מחלה אנושה היא מחלה קשה עם סכנת מוות. אבל בשיר זה לא המחלה, זה האם אנושה. אפשר להבין זאת שיש בה עדיין מהאנושי, ביחד עם המשמעות של המוות שמחובר למילה. שימו לב לכך שהמילה עודך נמצאת בסוף שורה, והמשך המשפט נמצא בשורה הבאה. הפסיכה הזאת מדגישה את המילה עודך ונותנת לה משקל. הדובר אומר לאמו שהיא עוד קיימת. עודך מתחרז גם עם מותך מהשורה הקודמת, ושוב, כמו קודם בשיר, משחקי המילים הם על דברים שמצלצלים דומה, אבל עם משמעות הפוכה. מותך לעומת עודך, רכה לעומת קרה. ובעצם מודגשת כאן שוב במעבר בין מותך לעודך תחושת הלימינליות שבין חיים ומוות, בין כלות להיות. רוב מי שקורא את השיר, בוודאי כאלה שאיבדו הורה, מתחברים בקלות לרגשות של הדובר, לצער, לכאב, לקושי להשלים, לגעגוע למה שעד לא מזמן היה, אך כבר איננו. עם זאת, עד סוף השיר אין בו שום דבר שמייחד את האם. אנחנו לא יודעים עליה דבר, חוץ מזה שהיא אמו של הדובר. מבחינת הקורא, האם היא גוף מת על המיטה. רק בשורות האחרונות, הדובר מתאר משהו מהתכונות שלה. ורק מגע עינייך, כחול מבע, נותר כשהיה. מעבר למשחק המילים, משחק המצלול בין מגע ומבע, האם לרגע קמה לתחייה. היא אמנם עדיין שותקת, אבל בעיניים שלה יש מבט. הן אומרות משהו. היא מביעה את אותו דבר שחסר לו, את הקשר העובד. העיניים נוגעות בו. בעזרתן הוא רואה, ביחד עם הקוראים, משהו ממה שהיא הייתה קודם. אחת התכונות של שיר טוב היא שהרגשות לא נאמרים במפורש. הדובר לא אומר שהוא מתגעגע, כואב או אוהב, אבל הרגשות נובעים מתוך השיר. ועכשיו נחזור לפרשת השבוע. יצחק לא ישב ליד מיטת אמו אחרי מותה. הוא לא ספד לה ולא השתתף בלוויה שלה. אם נאמין לחז"ל, הוא ישב ולמד בבית המדרש של שם ועבר. האם הוא התאבל? האם כאב לו? האם הוא התגעגע? בשביל לדעת משהו על כך, אנחנו צריכים להמתין להמשך הפרשה, שבה אברהם מטיל על אליעזר את המשימה להביא אישה ליצחק. ולא ניכנס כאן לכל ההרפתקאות של אליעזר, ונסתפק בכך שבסופן הוא מגיע עם רבקה לארץ הנגב, בה יושב יצחק. בפגישה הקודמת שלנו, כשדיברתי על השיר אברהם של ויזלטיר, אמרתי שיצחק היה האדם הראשון עליו נאמר במקרא שאהב אישה. הקראתי את הפסוק שמספר על אהבתו לרבקה. ויקח את רבקה, ותהי לו לאישה, ויאהביה. אבל זה רק חלק מהפסוק. היום אני אקרא את כל הפסוק. ויביאה יצחק האוהל לשרה אמו, ויקח את רבקה ותהי לו לאישה, ויאהביה, וינחם יצחק אחרי אמו. כך, בדרך אגב, המקרא מספר על האבל והעצב הגדול עמו חי יצחק, ששכל את אמו בסמוך לטראומה של העקדה. יצחק לא זכה להיות לצד אמו ברגעי מותה,
והמשיך במשך שנים לשאת את האבל הכבד, עד שהופיעה רבקה בחייו. כפי שכבר אמרתי קודם, אני לא יודע שום דבר על בני מירון. אני אפילו לא זוכר איך התגלגל אליי הספר שלו. אולי מצאתי אותו ברחוב, אולי בחנות ספרים משומשים. הספר שבידי מכיל הקדשה בכתב ידו של המשורר. כתוב בה לשמואל באהבה. בין דפי הספר מצאתי גם מכתב שכתב המשורר לאותו שמואל. בפסקה הראשונה של הספר, של המכתב, כותב בני מירון: הפגישה איתך מאוד ריגשה אותי. סגרנו מעגל והשלמנו פרטים חסרים אחרונים, אשר מבחינתי כלפיך הופכים אותך לאנושי כל כך, אהוב, ואדם במלוא מובנה של המילה. איני מכיר את בני מירון, אבל המשפט הזה מתמצת את התחושה שלי כלפיו בעקבות קריאת השיר עמי. אנושי ואדם במלוא מובן המילה. באופן דומה, הפסוק הלקוני בבראשית על יצחק האוהב את רבקה ומתנחם על מות אמו, הופך את יצחק מדמות סבילה בסיפור עקדת יצחק לאדם רב-ממדי, מלא רגש וכאב. שבת שלום. שלום לכולם, שלום לכל מי שלא אמרתי לו שלום קודם, אני שמח לראות את כולכם. הנה אנחנו נשים את זה שאני אראה את כולם. הנה אני רואה את כולם. ולפני שאני אפתח, שלום יערה, לפני שאני אפתח את הבמה לדיון, אבקש שתי בקשות כהרגלי. הראשונה, לא להיכנס לנאומים ארוכים. שלום אביחי, גם אותך אני רואה עכשיו. נסו להיות תמציתיים ולהשאיר מקום גם לאחרים. והבקשה השנייה היא שתאמרו מה שאתם חושבים, ואל תבקרו את דברי האחרים, גם אם דעתם שונה. ואפילו אם אתם משוכנעים שהם טועים בגדול, ננסה לכבד כל דעה ואמירה, ואני פותח את זה לדיון. אוכל לומר משהו? ודאי יערה, אשמח טוב. לשמוע אותך. ערב טוב, ובאמת תודה על היוזמה ועל השיר המרגש והיפה כל כך, מאוד דיבר אליי. אמ, אני חושבת שבשיר הזה, מבלי להיכנס ככה לפרטים, ועשית את זה מאוד יפה, ככה הפתיחות למילים ולהדהודים שלהן. אמ, השיר הזה בעצם מבטל את המחיצות שבין מוות לחיים, ואת המחיצות בין הזמנים, עבר והווה. פשוט אין מחיצות. אין מחיצות בין הדובר לבין אמו, בין עבר להווה, בין מוות לחיים. ואני חושבת שזה סוד קסמו של השיר הזה. מלבד ההקשרים שאתה העלית בצורה מאוד יפה, ההקשרים המילוליים, אה, וזאת חוויה שאפשר, שאני גם חוויתי אותה. זאת אומרת, כשאתה מעלה זיכרונות, או אפילו חולם על דמות שהיה לך את הקשר מאוד חזק, דמות של אם, כן? אה, באמת מתבטלים כאן המחיצות. וגם הדמות עצמה, באמת מלבד העיניים, העיניים בארות הנפש, כן? ש... שמופיעות בסוף השיר. אה, זה בעצם זו דמותה של האם, והחיבור אליה באמצעות העיניים. אה, אפשר אולי לומר גם דברים נוספים על השיר, ככה, אם הייתי קצת יותר מתעמקת בו, אבל הוא מאוד יפה, מאוד מרגש, ותודה, תודה על הדברים, ותודה שהבאת אותם. תודה יערה. ושלום לשמעון ולניסן, לא אמרתי לכם. כן, מי עוד רוצה לומר דבר מה?
טוב, ריבה, אבל כן, ריבה. לא שחשפת את המשורר הזה לפנינו, לא הכרנו אותו, וזה שיר מאוד מרגש. כן, זה אחד הדברים שאני אוהב לעשות. להביא גם שירים שכולם מכירים ממשוררים שמוכרים, וגם מדי פעם למצוא משהו שמדבר אליי, של מישהו שפחות מוכר. במקרה הזה, ממש, אין עליו שום דבר ברשת חוץ מאיזה רישום בספר פסיכולוגים. אפילו בהוצאה, דיברתי איתם היום, שכתבתי להוצאה, אין להם שום קשר. מעניין. אולי מישהו יתגלגל לזה ונשמע משהו עליו. ריבה, רצית לומר משהו. כשקראתי בפעם הראשונה את השיר, אמרתי, הוא קשה. היום אני שמעתי את מה שאמרת יחד עם הפרשה, אז לא רק השיר. והבנתי כמה קשה, אבל זה אולי לא מה שנקרא הרוח הביאה, כן? נורא קשה להיות הבן של אימא. ו... זה מה שהרגשתי. אתה צריך להיות הבן, ומעין דמות כזאת שצריכה להחזיק שם את היד. אבל אתה גם רוצה שהיא תחזיק את היד שלך כל החיים כנראה, גם כשאתה כבר לא יכול. כלומר, כשאתה מבין שזה כבר לא יכול להיות. ואת זה הבנתי בעיקר ברגע שדיברת. ראיתי את הילד שלא משנה בן כמה הוא נשאר הבן של. לא יודעת אם זה קשור לפרשה, אבל כמה שיותר שנים שכל הבנים היו ככה לצד אמם, והאימהות ליד הבנים שלהם גם. תודה, יבחר. תודה ריבה. אפשר עוד? לבחר? כן, שמעון. לאביחי. היי אביחי. אה, תראה, אני הייתי בסיטואציה הזו, שאמי הלכה לעולמה, בשעות שהיא הלכה לעולמה, הייתי לצידה. אז כמובן שהשיר מדבר אליי. רק שאני לא מבין למה הוא קרא לשיר אמי, ולא מות אמי. כי כמו שאמרת, מלבד העיניים הכחולות, אין, אין תיאור שלהם, אנחנו לא יודעים מי היא. וזה מעט מאוד כדי להגיד עליה משהו. אבל הייחוד, יש כל כך הרבה שירים על אימא, על מותה, הייחוד של השיר הזה זה שיר בשידור חי. הוא משדר לנו את מות האם, ממש. ובזה אני רואה את ייחודו. תודה. תודה אביחי. כן, שמעון. אני נכנסתי פה באמצע, ואני גם בהבדל של 7 שעות, כי אני בניו יורק, אז בכלל אני אז אתה יכול לא, לדבר עוד 7 שעות, זה בסדר. לא ממש בחנתי את השיר. אני לא, גם איחרתי, כי הייתי לא נעים בסופרמרקט אי שם בקולומבוס אבניו, ומיהרתי להספיק. אז פספסתי את הדקות הראשונות, ואני לא יודע מה אמרת על השורה הראשונה, יודעת את עמי לתת בי הזיה. אני לא יודע מה אמרת, אבל אם אמרת בסוף שכל מה שאנחנו יודעים עליה זה מהסיום, ואני חושב שבשורה הזאת כן אומר עליה משהו. היא יודעת עד אם לתת בהזיה, אפשר כמובן לפרש בצורות שונות, אבל יכול להיות שהיא נותנת לו השראה, או הוא הוזה בה, אבל היא יודעת לעשות את זה, זאת אומרת, הוא מקנה לה איזושהי יכולת, יודעת עד אימי. וזה יכולת שהיא נותנת בו על סף מותה. ולמה אני אומר על סף מותה? כי שוב גם אני לוקח את זה אליי אישית, אל מות אימי, שלא היה קצר, כי היה אירועים מוחיים שבעצם מחקו לה את המוח, והמוות היה כאילו בעודה בחיים. ואני חושב שיכול להיות שהוא מרמז פה למשהו דומה, שהיא עדיין חיה ומתה, שהמוות מתקרב גם בהיותה חיה, צעד צעד. והמגע, הוא קורא לזה מגע עיניים, ולא מבע עיניים, למרות שאומר אחר כך כל מבע, יש מגע עם העיניים, אבל העיניים האלה לא משדרות, לא באמת אולי משדרות תקשורת, כמו שהיה אצל אמי, בשלב הזה שהיא בעצם
הייתה במין הוספיס כזה, או לא יודע איך קוראים לזה. זה עד כאן לגבי התוכן. מה שתפס אותי בשיר עכשיו היה משהו יש בו משהו, מעבר למה שאמרת על המקרא, משהו מבני מקראי. היום אשתוק גמת שקטה. התבנית הזאת של, כמו בתהילים, גם זה דבר שעומד מול דבר, גם כהיפוך. דיברת אליי היום, לא שם מקף, ואת מתה. ידך בתוך ידי ושתיקתי קשה. המקבילות האלה מזכירות לי לא תפילה בהכרח, אבל את הסגנון המקראי מצד אחד, מצד שני השיר נראה לי, שוב אני לוקח את זה לאמא שלי, מאוד חילוני. זאת אומרת, גם אם הוא משתמש בשפה תנ"כית לכאורה, מקראית בתבנית, אין בו שום דבר אלוהי, זאת אומרת אין בו שום דבר אמוני. זה מה שהצלחתי להבין בינתיים, וכאן אני אשתוק, אסיים. תודה רבה, שמעון. עוד מישהו רוצה להוסיף משהו? טוב, אז תודה רבה לכולכם שבאתם, ונתראה בעוד שבועיים עם עוד שיר. תודה רבה. תודה רבה. להתראות. לילה טוב.